שקורה במדינות ערב. אולי יש, כן, לא יודע, יש שם הפקרות קצת. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה. אז החכם הזה, רבי שילת, הוא נתן מלכות לאדם שבעל גויה, והשלטון אמר לו, למה אתה עושה את זה? יש לך סמכות לדון דינים וזה. אז הוא אמר, זה התחיל לדון, להסביר, הם דנו ביניהם. הוא אמר, נכון, אני במצב לא נעים לפני שלטונות, לא יודע מה, בבל, אבל סך הכל, אני שבע רצון שיש חוקים ומשפטים והם בודקים כל דבר. מול ההפקרות והעוול והפשע ותימלא ארץ חמאס, וזה היה מבול. אנשים גנבו, חמסו, ולא עשו להם שום דבר. גנבו אוכל, גנבו חפצים, גנבו נשות חבריהם, גם גנבו בחוכמה. הלך בשוק, מוכרים אבטיח על הסכין. אני לא יכול לקנות סתם אבטיח. בסוף הוא יבש, הוא לא מתוק. אני יכול להיות חתיכת, לא תודה. חנות שנייה, עובר כל הבסטות, אוכל כמה אבטיחים ובלי לשלם. וככה כולם עושים. בסוף כל הבסטות יתרוקנו. ואי אפשר לתבוע אף אחד. חכמים הגנבים. וזה ככה. אי אפשר לנהל חברה. מי זה הם? מצידי שילכו על פי חוקי התורה. עד שאתה שואל למה שלא ילכו הגויים על פי חוקי התורה, תשאל למה שלא ילכו היהודים פה על פי חוקי התורה. כי יותר נעים להשיב אותם. לא? זה הגויים, יש להם אחד משבעה מצוות בני נוח דינים. אז יש מחלוקת אחרונים. האם הדינים שלהם, הם יכולים להמציא אותם, בתנאי שיהיה שוויון, צדק, או זה חייב להיות הלכות שולחן ערוך. לא הלכות שולחן ערוך ליהודים, הלכות שולחן ערוך וגויים. שני גויים באו לדין אצלך, אז יש הלכות. מחלוקת אחרונים. יש אומרים, לא חשוב מה, העיקר שלא יהיה עוול. לא יגידו, אתה ג'ינג'י תשלם פי שניים מיסים. זה לא יכול להיות. או חוקים שלנו. אבל אם זה חוקים שלנו, איך ידעו? מה, יתחילו לבוא פה לישיבה ללמוד בבא קמא, בבא בתרא וזה, זה? לא. אנחנו נכתוב להם. קיצור. קיצור שולחן ארוך, קיצור אוף טייבל וזה. וזה ידעו. הרב הרצוג, שהרב ראשי לישראל, קודם הוא היה רב ראשי לאירלנד, הוא כתב ספר באנגלית, לא זוכר, Major Trends of Jewish Law, כיוונים ראשיים במשפט העברי, הסביר באנגלית, מובנת, אנגלית משפטית, את כל ההלכות, כולל חקירות של אחרונים וזה, אבל בצורה מובנת. אז השופט האנגלי או האמריקאי יקנה את הספר הזה באנגלית וידע איך דנים. הוא לא צריך לשבת שנים פה. אבל זה כבר פרטים. על פי מה צריכים להיות הדינים? שני עדים, עד אחד, וכן הלאה וכן הלאה. אבל העיקר שיש חוקים ומשפטים, לכן כתוב סדרי הנימונים, הנימוסים. מה המשפטים? הנקבעים בחיי כל עם ועם, לפי מושגי המוסר שלהם. יכול להיות שמושגי המוסר שלהם
מעוותים. שמה שהם חושבים שזה אסור זה מותר, מה שמותר זה אסור. ובכל זאת, הם המתייחסים למעשה השם. אז היה אחד אנגלי, ג'רמי בנטון. הוא אמר, החוקים באנגליה, הם לא צודקים. אדם, על דבר קטן, יושב בבית הסוהר שנים רבות. ועל דבר גדול, הוא לא יושב בבית הסוהר. זה לא מידתי, זה לא ישר, זה לא... צריך אמות מידה, אבל מה יהיו אמות המידה? לדון עם עבירה גדולה, קטנה. אז הוא אמר כלל כזה. ואיך אני יודע מה טוב ורע? תקנה תנ"ך. לא, זה אתאיסט. איך אני יודע אם אני אתאיסט מה טוב ורע? משהו הכי טוב להכי הרבה אנשים זה טוב. אתה רוצה לשיר ברחוב בשתיים בלילה? אסור. למה? מפריע להרבה אנשים. אבל לי זה טוב. בסדר, אבל הרבה ואחד? לא. קנה מידה. אחר כך היה עוד אחד, ג'ון סטוארט מיל. גם אמות מידה. אמות המידה האלה הם המקובלים בכל מערכות המשפט בעולם המערבי. כולל המשפט פה במדינת ישראל. מה שטוב לכלל, מה שטוב להכי הרבה אנשים. טוב, יש בזה היגיון. חוץ מזה, הטוב להכי הרבה אנשים. שלוש מילים. אנשים אני יודע מה זה, הרבה אני יודע. אבל מה זה טוב? טוב זה טוב גשמי. אולי טוב זה טוב רוחני, אולי טוב זה טוב שכלי. השכלה, מה זה טוב? הסתבכנו. מה זה? זה מה שהכי נעים להרבה אנשים זה לאכול כל היום. כן, אבל מבחינה מוסרית זה לא טוב. מבחינה מוסרית צריך לעשות מצוות, חסד וצדקה, אז עדיין צולע בנטון. אבל בכל זאת, תגיד תודה שזה מה שיש. זה מתייחס למעשה השם. לך השם הגדולה והגבורה והתפארת והנץ והאות ככל בשמיים ובארץ. כל הדברים האלה שמסתדרים בשמיים ובארץ, זה לך, זה של השם. זה גילוי כבוד השם. לא שלם, אבל חלקי. פעם היה אפשר להכניס בן אדם לבית הסוהר כל החיים, בלי סיבה. כי השולט חשב שהוא מפריע לו בבית הסוהר. אז עשו הרבה מהפכות וכן הלאה. הלאה. באשר כל צורכי האדם היחיד, הגשמיים והרוחניים, הם צפויים. השם צופה מראש. על פי השגחה עליונה להשלימם. השם תכנן מראש. שכל צורכי האדם היחיד אפשר יהיה להשלים. אז אולי אתה מוכן להסביר לי למה יש רעבים? למה בעולם יש 800 מיליון אנשים רעבים? איפה האוכל? הזן את העולם כולו בטובו, בחן, בחס ורחמים. הוא נותן לחם לכל בשר כזו, ובטובה גדול תמיד לא חסר לנו, ויחסר למזון עבד, כי הוא אל זן, הוא מפרנס לכל, הוא מטיב לכל, הוא מרים מזון, לכל בריאותם אשר ברם, ברוך אתה השם, הזן את הכל.
איפה הזן את הכל? תשובה. זה רישות האדם. יש מספיק אוכל בעולם. אבל זה לא מגיע לעניים. גם בארץ יש רעבים. יש הרבה אנשים מדלגים על ארוחה. המקרר ריק. יש ילדים מגיעים בית הספר בלי ארוחה. לא מביאים אפילו שקית עם לחם. אלא קוראים לזה רעב פונקציונלי. ילד רעב בהודו, רואים, מזהים אותו. הוא רזה, רזה, מסכן, כמו מקל. ילד פה הוא שמן. לחם, אורז, יטריות, תפוחי אדמה. אז הוא לא רעב, אבל זה לא בריא. צריך פירות, צריך ירקות. אז יש פה הטעיה. זה לא רעב, הוא לא רעב. אוכל, אוכל. אבל תפקודית, פונקציונלית, זה נקרא רעב. כי הוא לא אוכל מזון בריא. מזון בריא, זה עולה 1,000 שקל לבן אדם לחודש. אז יש משפחה, 5 ילדים, 7,000 שקל על אוכל, אם אתה מטורף, איפה יסים? ויש משפחות יותר. אז איפה הזן את הכל? מה שזורקים אוכל במדינת ישראל, רבע מזה שזורקים, זה מספיק לכל העניים. משלושת רבעי אתה יכול לזרוק. לא מדבר אוכל רקוב. לא רקוב, אבל זורקים. גם חשבונות כלכליים. אתה הולך לסופרמרקט לקנות ופל. בפינה שבוופל הוא חטף מכה. אף אחד לא יקנה. אז זורקים. אבל זה ופל טוב. אבל הוא קיבל מכה בפינה. בפה ממילא זה... זה רישות האנשים. זורקים וזורקים. תיווך. זה יקר ירקות, פירות. עגבנייה, שעולה 10 אגורות, שמקבל החקלאי 10 אגורות, זה כבר נמכר בשקל. תיווך, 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 תיווך. אז מה אתה רוצה מהקדוש ברוך הוא? שיסדר, מה יסדר? שכל אחד יגדל עגבניות בבית, כן. שיסדר שלא יהיה דמי תיווך. אבל זה בחירה חופשית של האדם. הקדוש ברוך הוא הכין את הכל. יש מספיק אוכל על פני כדור הארץ לכולם. שכחתי לומר, במדינות העניות, הרבה, אוכלים תירס. אבל עכשיו התירס, רוב התירס, מיובא לארצות המערב כדי לעשות דלק. מתירס עושים דלק לרכב. אתה, יש לך מכוניות מפוארת, נוסע על העוני של האנשים שם. תתבייש. אבל אין לי מכונית מפוארת. מזל. כן. אמרנו שהצרכים הרוחניים והגשמיים של בני אדם הושלמו. מי אומר שהבחירה החופשית לא תמשיך למנוע את זה? מי אומר שה... הבחירה החופשית של בני אדם לא תמשיך למנוע את זה, שכל הכיווחים, הרישות של האדם... איך אני יודע שבעתיד זה לא ימשיך ככה? כי הבן אדם לאט לאט נעשה יותר טוב. ועובדה שיש משהו פה. חוקים ומשפטים ונימוסים
שעוד לא עושים צדק גמור, אבל הרבה מצמצמים את העוול. לעתיד לבוא, ותימנה הארץ, דעת את השם, כמים אליה מכסים. מתי זה לעתיד לבוא, אנחנו לא יודעים. אבל לא לדאוג. זה יהיה, זה יהיה. השמש מתחממת, לאט לאט. כשהיא תהיה בעוד מיליון שנה, היא תהיה חמה. כל כדור הארץ יימס. אבל לכן, נקווה שנפתור את הבעיות האלה עד אז. רגע, ומה נעשה עוד מיליון שנה? כדור הארץ יימס. או שנעבור לכוכב אחר. אסור. איסור יציאה מן הארץ. לא מכדור הארץ, מארץ ישראל. או שנביא מים ונקרר, לא יודע מה נעשה. זה בטיפול במשרד. בנית מתכנן. אז ותמלא הארץ דעת את השם. ולאט לאט הדברים מסתדרים. כלומר, בארץ יש עוני ובעולם, אבל זה לא מה שהיה פעם. מצב משתפר. גם היו מגיפות. מתו במגיפה השחורה, בין חצי לרבע אירופה מתו. מגיפות, הבבואות שחורות, דיפטריה, מחלות, כלבת, נוראות. שהרופאים גילו חיסון. נעלמו הבבואות שחורות מן המערב. בעולם השלישי לא, לא חיסנו. בסוף האום אמר, אינו, באמת. חיסנו את כולם, ב-1977 למניינם, נעלם, אבבות שחורות, באיחור של 200 שנה. הם לא חיסנו? לא היה להם כסף, לא יודע מה, שטויות. אז המצב מתקדם. האדם נעשה, החוקים נעשים יותר טובים, יותר חוקים. זה מעשה השם. הם שלוחים של הקדוש ברוך הוא. מה? הוא שליח של הקדוש ברוך הוא, הגוי הזה המושחת? כן. ביודעים ושלא ביודעים. יכול להיות שהם עושים חוקים לא בשביל הקדוש ברוך הוא, אלא אם לא יהיו חוקים. איש יתראו חיים בלאו, יהיה בלגן במדינה. יכול להיות. לא נענים פה על הכוונות שלו בפועל. זה מעשה השם. של הפרט, לא חסר כלום. אשר יצר את האדם בחוכמה, הוא ברא בו נקמים, נקמים. שעשה לי כל צורכי. אבל רשות האדם, שלאחד יש הרבה, ולאחד יש מעט. לא אכפת לי שלאחד יהיה הרבה, שיהיה מיליונים, אבל למה יש כאלה שחסר להם? המינימום. במדינת ישראל אין מפלגת שמאל, שמאל חברתי. יש שמאל פוליטי, ערבים, צריך לעזור להם, בלה בלה בלה. אבל אין מפלגה שלוחמת בשביל העניים. למה? זה לא מעניין אותם. למה? כי זה בבחירות, תראו מה אנשים אומרים בבחירות, אני אעשה זה, אני אעשה זה, אני אעשה זה. למה הם לא אומרים אני אעשה שהעניים יהיו פחות עניים? הרי יש הרבה עניים במדינה. 40%. אז אם אני אגיד, אני אקים מפלגה לעזור לעניים, יהיה לי 40-50 חברי כנסת. אז זה, נכון, רעיון הבריק.
ככה אני אהיה עם מפלגה עצומה, ועשה חסד לעניים. אז למה אף אחד לא עושה את זה? שאלה טובה. עזוב, דתי, לא דתי, עזוב, עזוב. לחם! תשובה, כי הבוחרים לא מודעים לכך שהם עניים. מה, הוא לא מודע? לא. מה, אתה לא רואה שאתה חי בדירה צפופה והוא חי בארמון? לא. למה הוא לא רואה? התקשורת מרמה אותו. שהכל בסדר. התקשורת מרמה את העניים. למה היא מרמה את העניים? כי מי מממן את התקשורת? העשירים, נכון? עיתון, הוא לא יכול להחזיק מעמד ממה שאתה משלם כמה שקלים. זה עשירים מממנים. זה נקרא הון שלטון. והתקשורת יוצרת רושם שלא חסר לך כלום. למה לא חסר לי כלום? כי מה אני אוהב בחיים? אני אוהב שירים. אז יש לי סמארטפון, ואני שומע שירים, פאפאפים, פאזים, וזהו. לעשיר יש סמארטפון, לי יש סמארטפון. זה אותו סמארטפון. שעולה 1,000 שקל, 2,000 שקל. וגמרנו. העשיר הולך עם בגדים, עם ג'ינס קרוע, גם אני הולך עם ג'ינס קרוע. כלומר, אני שווה לעשיר. מבחינת הצריכה התרבותית. מרמה, מרמים אנשים. ולכן, תגיד לעניים, אני אעשה מפלגה, אני אעזור לעניים, לא יצביעו בעדך. כי מיד, כל התקשורת, מה זה מיד? כל הזמן היא ממלאה את האנשים, את הראש, שהכל בסדר. אז פעם מרקס הידוע אמר, הדת אופיום ההמונים. יש אדם עני, הוא אומר, למה אתה נרדם? הדת הנוצרית אומרת, העני פה יהיה עשיר שם. אז כדאי לך להיות עני פה. כי פה זה קצת זמן. עכשיו הדת היא לא מרדימה. אופיום ההמונים, זה מה שנקרא נאו-מרקסיסטים. זה התקשורת. שמרמה את האנשים. שהכל צודק. מה שהאבא עובד כמו חמור, האמא עובדת כמו חמור, מרוויחים בקושי, חסר להם הכל, ועשיר הוא מרוויח. מיליון שקל ליום, זה לא מפריע לישון לאף אחד. למה? מבלבלים לו במוח, שזה בסדר. לכן הבקשה שלך זה בטיפול. אבל זה ייקח זמן, הדבר הזה. ייקח הרבה זמן. אין לנו מפלגה שחורטת על דגלה לעזור לעניים. ויש הרבה עניים. לפי הדוח של הביטוח הלאומי, 40%, וזה שליש מהילדים. כן. ודאי שבני אדם יכולים לעשות מה שהם רוצים, אבל מרמים אותם. מה? שאולי זה גורם שהציות לא תתעלה ככה. לא הבנתי. האם... שבני אדם יוכלו לגרום לאי התעלות המציאות שם. אתה אומר, אתה שואל אותה שאלה. האם ייתכן? לא, כי סך הכל המין האנושי מתעלה. למה? כי יש נשמה. והנשמה
התקשורת לא יכולה לרמות אותה עם שירים וגיטרה. הנשמה יחל אלוקה ממעל, והנשמה אומרת לאדם, עלה, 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 ואי אפשר להשתיק אותה. ככה ריבונו של עולם רימה אותנו, נתן לנו ברירה חופשית, אבל נתן לנו נשמה. ובגלל הנשמה אין לגמרי בחירה חופשית. ואף הנשמה דוחפת את האדם כלפי מעלה. אבל זה לקחת, יכול לקחת דורות אלפי שנים. ולא, השם לא עזב אותנו. רוח אלוקים מרחפת על פני המים. אז יש נשמה, יש דחיפה אלוקית. אם לא הייתה נשמה ודחיפה אלוקית, כל המין האישי יכול להידרדר למצב של בהמות. וזה מה שקרה. דור המבול. היה צריך להשמיד כל המין האנושי. אחר כך דור הפלגה. חז"ל אומרים, שליש המין האנושי הפכו לקופים. לא קופים על העצים עם אגוזי קוקוס, אלא בני אדם שהם הם בהמות. הם בהמות, בני אדם. האדם הראשון, ויולד שת, כצלמו כדמותו. אלא ודאי. לא, אומרים חז"ל. במשך 130 שנה הוא הוליד שדים. ושת היה כצלמו כדמותו. רמב"ם מורה נבוכים, מה זה שדים? אדם מבחוץ חיה מבפנים. זה לא אחד עם כלשון וזנב שפיץ וקרניים הוא שחור. זה לא בעיה, זה מסתדרים איתו. שדים זה אדם מבחוץ חיה מבפנים. זה מה שהוא הוליד. מה הוא יכול לעשות? הוא לא השם. עד שנולד שט, ברוך השם. שט סבא שלי. גם שלך. כן. אתה שואל למה דוד לא פתר את הבעיות? תראה, דוד המלך היה עסוק בבעיות אחרות. שתקום מדינת ישראל והאויבים לא יהרגו אותנו. כי לפני שאתה עשיר או עני, צריך להיות חי. יש סברה כזאת. אבל שלמה המלך, כשבעיות הביטחון היו מאחורינו, הוא פתר את כל הבעיות. וישב ישראל לבטח, איש תחת גפנו ואיש תחת תאנתו, כל ימי שלמה, וזהב כעין נחשב. פסוק שני, זהב נחשב כאבנים. זה מחלוקת אם זהב נחשב כעין או כאבנים. עם מחלוקת כזאת כבר נסתדר, נסתדר. וזה. היו עשירים מופלגים בימי שלמה. זה האידיאל, זה משהו אחר, יכול להיות שני עשירים, אבל העשיר הזה הוא מתקשה בחיים, אסור לעשות לו חסד, אבל היו עשירים מופלגים, חידה. איפה מכרות זהב של המלך שלמה? נכון, זהב כעין נחשב. נחשב כאיפה מכרות the mines of King Solomon. The mines of gold of King Solomon. איפה מכרות זהב של המלך שלמה? לא לומדים גיאוגרפיה. מה? באופיר. ואיפה אופיר? כי כדאי לדעת, להביא קצת כסף. של הבית. איפה כתוב בתנ״ך מכרות הזהב של המלך שלמה? לא כתוב. כי זה התשובה. איפה הם? אין.
לא כתוב שיש. זה אומנם, איך קוראים לזה? תירוץ של בלבטים. לא תירוץ למדני. לא, לא, לא מייחות. זה סופר אחד לפני, לא זוכר, 100 שנה, שכתב רומן על מיכות המלך שלמה. והוא באמת נעשה עשיר מאוד. זאת אומרת, הספר הזה, זה מכרה זהב וכו'. זה לא קיים. אז מאיפה היה לו כל כך הרבה זהב? בסדר, היה לו כלכלה מוצלחת וכו'. ומה יש בתימנה? מכרות נחושת. אבל זה מכרות נחושת של המצרים. איך אתה יודע? רואים על הקיר קשקושים של מצרים. זה לפני המלך שלמה. כמה מאות שנים. לכל פנים, המלך שלמה, הוא סידר שכולם יהיו עשירים. הבעיה נפתרה. לא דוד, כי דוד היה צריך לדאוג שלא נהיה מתים, שזה יותר דחוף, ואחר כך המלך שלמה דאג שנהיה עשירים. ולעתיד לבוא, נהיה גם כמו המלך דוד, גם כמו המלך שלמה. דיוויד אנד דיווידסון. וזה אמר, אל תדאג, זה בטיפול. מתי אני לא יודע, כן? כי לא יחדל אביון, כי זה מה אמרנו. יש אדם הוא אביון, הוא צריך עזרתך. הוא לא מצליח ללמוד, לנגן בפסנתר. אז תעזור לו, תעשה לו חסד. הוא עני בדבר. הוא לא עני, אבל אין לו רכב. תקח אותו. ברכב שלך וכן הלאה. כי יש עוד פסוק, אפס לא יהיה בך אביון. אבל הכל יחסי. שאלה מה זה אביון? נגמר הבשר. מעצבן. אבל פעם היה נגמר הלחם. עכשיו נגמר הבשר, טוב. נגמר הבשר, כן. קח חצי שלי, זה. לא, זה שלך. לא, שטויות. ממילא זה לא בריא. לכן אתה נותן לי. די, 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 די. למדת יותר מדי. בואו נתקדם, אחרת לא יהיה כלום. על אחת כמה וכמה צורכי כלל החברה האנושית. השם דואג לכל יחיד ודואג לכל רבים, לכללים, לכלל, שהחברה תהיה נורמלית, ולא שאיש את רעהו חיים בלעו. אז מה זה עוזר שיש לי כסף וזהב ואוכל והכל, ובא השכן, הורג אותי, לוקח את הכל. זה עוד יותר חיוני. על כן, כל ההוד והתפארת, הגדולה והגבורה והתפארת והאור, איזה תפארת, איזה יופי. וכל המידות הנכונות שבהן מתקיים יישובו של עולם, הוד, תפארת, צדק, יושר, חוקים, נימוסים, בין הנובעים עניינים שמימיים כנבואה וברכה קודש, והופעה אלוקית המיוחדת לישראל, זה ודאי טוב. בתורה יש חוקים שמימיים, עליונים, קדושים, תאורים, שמדריכים אותנו איך לנהל את החברה, בבא קמא, בבא מציע, בבא בתרא, זה ודאי. אבל בין הנימוסים הארציים שהם פועלים הנהגה ישרה של טוב ויושר, שהגויים עושים, משתדלים שיהיה טוב ויושר, לא 100% טוב ל-100% יושר, 80%, 90%, זה גם טוב. הם מושפעים
בכללות ההשגחה. זה השגחה אלוקית. יש השגחה נקודתית. אדם הלך, בנס, ולא, לא, לא. נפלו המדרגות והוא נשען במעקה. אבל יש גם השגחה במובן הרחב, שיהיו חוקים טובים וצדיקים. זה השגחה אלוקית, שפועל דרך האדם, דרך אנשים טובים. על כן, ראוי לכבד כל משפט צדק. משפט צדק, לא משפט עוול. לא משפט עוול חוקי נירנברג שמציקים ליהודים ולא מציקים לגויים. זה פסול. זה לא קשור לחקירה. חוקי ישראל, חוקי הגויים, לגויים. חוקי הגויים שהם ממציאים אפשר, אם הם חוקים צודקים, לא עוול. שבכל אומה לפי תכונתה, בקרתה המוסרית. כל העם יש לו אופי אחר, יש לו מושגים מוסריים אחרים. על פי המושגים שלו הוא מסדר צדק, בסדר. ואשר היא משתדלת בזה, האומה, לעתים לעלות במעלות הקודש בדרך השם. לכן אני שמח, אמר רב שילת. אמנם אני הקלטתי מצב לא נעים שאני צריך לעמוד מול הגויים ששופטים אותי, אבל סך הכל זה קידוש השם, שיש חוקים ומשפטים, ולא שאדם הפקר, אפשר לעשות ממנו מה שרוצים. אשרינו, זה מה שאמר רבי שילת. כמובן. זה מאוד מצא חן בעיני השלטון, מה שהוא אמר. הוא לא אמר את זה כדי להחניף. הרי גם הם לא מבינים עברית. הם שאלו אותו אחר כך, מה אמרת בדיוק? זה מה שאמרתי. אנחנו מאוד מעריכים את זה, כן. אבל כן רואים שהוא כאן לקח את הדין לעצמו, אתה לא מכל בלי שום מקום. נכון. בגלל ש... לנו יש חוקי התורה. שמעל חוקי המלכות, מדרגות. לכן הוא לקח את החוק לעצמו והניש אותו אדם. כי זה פיקוח נפש של האומה, זה למדנו קודם. שאם היהודים יתחילו לבוא על גויות, הלך כל עם ישראל. טוב, עד כאן. בעזרת השם.